שלום, זה הפרויקט של יוגב חזקיה וניר מקין בקורס שפות תכנות. מטרת הפרויקט הינה לפתח ספרייה שתאפשר למפתחים אחרים לקבל באופן קל ומסודר נתוני מזג אוויר במקומות שונים בעולם. הספרייה מתקשרת עם ה-RESTful Web Services של האתר openweathermap.org. הפיתוח נעשה במתודולוגיית TDD, נראה את זה בהמשך תחת פרויקט טסט. השתמשנו בגיטהאב על מנת לעדכן את הפרויקט ולשמור על סנכרון, ובנוסף כדי להשאיר את הספרייה זמינה להורדה ברשת. את הקישור לגיט אני העליתי לתיאור של הסרטון, כך שאפשר להוריד את הקוד ולהתרשם. הפרויקט נקרא Final Project. הוא מכיל בתוכו 3 פרויקטים. הראשון זה הממשק משתמש שלנו, השני הוא כמובן הספרייה עצמה, Weather Library, והשלישי הוא הבדיקות שנעשו לספרייה, ה-Unit Tests. בספרייה עצמה נוכל לראות את האינטרפייס, שזה iWeather Data Service. נוכל לראות שיש לו 3 מתודות שאנחנו נממש בהמשך, שזה Get Weather Data, GetWD, שזה Weather Data, ו-Clear Weather Data. פה יש לנו את Class Location, זה קלאס נפרד שמחזיק את המיקום שנרצה לחפש. Open Weather Map. Open Weather Map זה המתודה העיקרית שלנו, שפה אנחנו יוצרים את הסינגלטון בעצם, אנחנו נוכל לראות את זה פה. במחלקה זו נעשה פרסור של ה-XML, נראה את זה פה בהמשך. אנחנו מקבלים את המיקום למתודה, ועושים את הבדיקות על השם, פונים ל-API של האתר ומתחילים לשאוב את הנתונים. Get Weather Data יחזיק את האובייקט של Weather Data שאליו אנחנו שואבים את הנתונים, ולא נצטרך כל פעם לפרסם מחדש. ויש לנו את Clear Weather Data, שבסופו של פרסור אנחנו נרצה למחוק את כל הנתונים שהיו כדי שלא יישארו שוב. מחלקה הבאה Weather Data, פה נוכל לראות את כל האלמנטים שלנו נשאב, אם זה ה-City Name, קורדינטות, טמפרטורה וכו'. מחלקת ה-Exceptionים, Weather Data Service Exception, מחלקה זו נועדה לטפל בצורה אישית ב-Exceptionים שנזרקים במהלך התוכנית. Weather Data Service Factory היא מחלקה שבעצם ניתנת להרחבה על ידי מפתחים אחרים, שפה הם יכולים להוסיף עוד RESTful Web Services בצורה מודולרית. זו הספרייה. פה ה-Unit Test שלנו. ב-Unit Test אנחנו יכולים לראות שבדקנו את Location. ב-Location Test נבדוק אם אכן השם שהוכנס לקונסטרקטור באמת נוצר, באמת שווה למה שהכנסנו. הכנסנו את פריז, אני רוצה לוודא שזה באמת היה פריז. Open Weather Map Test. פה אנחנו יכולים לראות ש-GetWD Test נרצה לבדוק שהאובייקט שאנו מחזירים הוא לא נל, שהרי אנחנו יוצרים אותו. Clear Weather Data Test, אנחנו רוצים לראות שאנחנו יוצקים את התוכן לאובייקט, ואז אנחנו מנקים אותו באמצעות המתודה מהתוכנית, ואז אחרי הניקוי היא באמת חוזרת להיות נל. וכל שאר האלמנטים שאנחנו שואבים זה באמת מה שאני מצפה לקבל. לפי ה-API אנחנו יכולים לראות את כל הנתונים האלה, ופה אנחנו נבדוק שהם באמת שווים. ב-Weather Data Service Factory אנחנו בודקים שבאמת נוצר אותו מופע של המוצר, שיש לנו את אותו אינסטנס. אנחנו עושים את זה לפי get hash code. ברגע שהם שווים, אני יודע שזה נוצר לי סינגלטון מהמוצר. כרגע אנחנו נריץ את הבדיקות, ונראה שהכל עבר בהצלחה. כלומר, קיבלנו את כל מה שציפינו לקבל. עכשיו אנחנו נבצע הרצה של התוכנית. פה אנחנו יכולים לראות הרצה מלאה. נכניס את השם פריז לדוגמה, ואנחנו רואים את כל הנתונים ששאבנו מהאתר. עכשיו, בשביל לעשות את זה מודולרי וכדי שנוכל לפנות לעוד RESTful Services בעתיד,
שמפתחים אחרים יוכלו לעשות את זה. מה שבעצם עשינו, יצרנו ניסיון ליצור מופע חדש של מוצר אחר, של RESTful Service אחר, נגיד בשם 3. כרגע פה הוא יזרוק לנו exception, כי אין כזה דבר. אנחנו מכירים רק את Open Weather Map. ברגע שהוא לא יצליח, הוא יזרוק לנו exception, שהוא לא מצליח לעבוד איתו, ואנחנו נעבוד עם הדיפולטי שלנו שזה Open Weather Map. ניצור את המופע, ואז נוכל להמשיך קדימה. זה רץ. קיבלנו exception, באמת Invalid Service, ואנחנו יכולים להמשיך לעבוד רגיל עם Open Weather Map. וגם לא עובד. כמו שאמרתי קודם, אני אשים את הקישור לגיט בתיאור של הסרטון. תודה רבה שצפיתם, להתראות.